איכשהו בשנתיים האחרונות, אבוקדו הפך לפרי הכי לוהט שיש, אם זה ממש על הצלחת ואם זה באינסטגרם שלנו. לכאן נכנסת לתמונה אבוקדה, מסעדה חדשה ברחוב לילינבלום בתל אביב, שכמעט כמעט כמעט כל התפריט שלה בנוי על אבוקדו, אם זה בקינוחים, מנות ראשונות, מנות עיקריות. אנחנו הגענו לכאן היום במטרה ברורה, אני הולך לאכול ארוחה שלמה מאבוקדו. האם אני אחטוף הרעלת אבוקדו? האם אני אהפוך לירוק? בואו נראה. המנה הראשונה שאנחנו ניתן היא מנה שאתם אולי רגילים יותר לראות ככינוח, היא אבוקדו קרם ברולה. נשמע קצת מוזר, אבל בואו פשוט נבדוק. אוקיי, אז כן, יש פה שילוב של כל מיני טעמים. זה כן, זה מתוק, כי בכל זאת יש לכם פה סלק עם מייפל, יש לכם כאן סוכר בשביל הברולה, יש לכם את המליחות, יש לכם את שוב את המתוק של הטירס, מרירות קצת מהעלים, וחריפות משני סוגי פלפל שיש כאן. זה מנה שהיא all over the place, אבל היא מאוד מרעננת, כאילו. זה לא מרגיש כבד. טוב, תשאיר לי משהו. אבל זה טעים לי נורא, אני לא רוצה להשאיר לך כלום. מה אנחנו הולכים לאכול במנה הבאה? אין לי מושג. לא כי לא עשי לי את התחקיר שלי, אלא כי זה מנה בעצם שהיא סוג של ביצת קינדר, ביצת הפתעה של אבוקדו. יש לי פה בעצם אבוקדו שלם שבתוכו החביאו לי איזושהי הפתעה. ההפתעה התגלתה, יש לי כאן הר של פטריות שנראות כאילו וואו, בין שני פלחי האבוקדו. כל זה על ברוסקטה. או, אני אפילו לא יודע איך להתחיל, כאילו. טוב, זו מנה כבר יותר כבדה. היא כמעט מרגישה בשרית, זה מרגיש כאילו אתה אוכל סוג של נתחים של בשר. אני מרגיש שזה מנה שצריך לדעת איך לאכול, כי אם אתה לא מחלק את זה נכון, אתה בסוף נשאר פשוט עם גושים ענקיים של אבוקדו. אז כן, זה די הרבה אבוקדו למנה, אבל גם אומרים לי כאן החבר'ה של אבוקדו שזה יותר נועד לשרינג, אז זה לא שאתם אמורים להתגבר על כל המנות אבוקדו לבדכם, אלא ככה להזמין כמה מנות לשולחן ולחלוק, אבל אני לא חולק, כי תחפשו אבוקדו משלכם. טוב חברים, זה לא היה קל, זה כן היה מאוד טעים, ואני שמח להגיד שהגעתי לשלב האחרון, שהוא קינוחי אבוקדו. אז יש לנו כאן שתי מנות, יש לנו כאן גלידה אבוקדו ומוס שוקולד אבוקדו. אנחנו נתחיל מהגלידה כדי שהיא לא תימס לנו. הטעם של האבוקדו הוא מאוד עדין, זאת אומרת, אם הייתם נותנים לי את הגלידה הזאת בליינד והייתם אומרים לי מה זה, היה לוקח לי כמה שניות להבין שאני אוכל פה גלידה אבוקדו, חוץ מהצבע שאולי קצת מסגיר. אחרי כמה ביסים אני חייב להגיד שאם בגלידה הזאת היה ככה לא כל כך ברור, אבל הרגישו איזשהו אבוקדו, פה אני באמת מרגיש לי פשוט כמו מוס רגיל לגמרי. הוא אחלה מוס, והשבבי קוקוס והטיפה מלח מעל נותנים לו טעם מורכב ומעניין, אבל לא הייתי מצליח לנחש שיש כאן אבוקדו. אבל היי, מוס שוקולד, כאילו, כמה רע זה יכול להיות? וזה לא רע, זה אחלה מוס. נראה לי שאכלתי היום כמות אבוקדויים לא אכלתי במשך חיים שלמים. אני כן אצטרך לקחת הפסקה עכשיו של איזה יומיים לפני שאני אחזור לזה, אבל זה כן היה מאוד טעים, וזה באמת פרי שאפשר לעשות איתו הכל. גו אבוקדו.